שלום, היום אני אלמד להתקין ערכת נושא A WinMiCui. קודם כל תיכנסו לסידיה. בסידיה תיכנסו לחיפוש, לחיפוש, ותכתבו ווינטרבורד. אני אעיית את זה WINTERBOARD. תיכנסו לראשון. רגע, אותו אין לי. תיכנסו לראשון, ובצד ימין למעלה יהיה לכם כפתור שיהיה כתוב עליו Moody Install. תלחצו עליו, ואז תלחצו על Config, הוא יפתח לכם חלון, תלחצו על Config והוא יתקין לכם את הווינטרבורד. אחרי שהתקנתם את הווינטרבורד, תלכו לסורסים בסידיה ותוסיפו את הסורס הזה http://ihacksrepo.com. אחרי שהוספתם תיכנסו לסורס הזה. רגע, שנייה, יש פה בעיה, אני אסדר את זה. שנייה, הנה. עכשיו תרדו עד שתמצאו ערכת נושא שקוראים לה WinMiCui IPDM. הנה, יקראו לה WinMiCui IPDM. זה ערכת נושא, תלחצו עליה. עכשיו תעשו אותו דבר כמו ווינטרבורד ותתקינו אותה. אחרי שהתקנתם אותה תיכנסו לווינטרבורד. בווינטרבורד יהיה לכם אפשרות Select Dumps. תבחרו בראשון WinMiCui, לא WinMiCui iPad. תלחצו עליה, תצאו, הנה גם אני לחצתי. עכשיו זהו, זה מותקן. נתראה בסרטון הבא שלי. ביי.